כמה זמן תכנן חמאס את המתקפה שלו, מבול אל אקסה? כמה מודיעין גלוי פורסם בהקשר הזה של כוונת חמאס לתקוף את ישראל? רמז, הכל. איזה חלק תפס השסע הפנימי בישראל והשיח על הסרבנות ביחס של חמאס לישראל? סגן אלוף במילואים יונתן דחוך הלוי ערך בעבור המרכז הירושלמי לענייני חוץ וביטחון מחקר לאורך חודשים רבים וארוכים. המחקר התבסס כולו על חומרים ראשוניים וגלויים של חמאס וג'יהאד איסלאמי, והשורה התחתונה שלו, כל המודיעין היה בידינו, הכתובת הייתה כתובה באותיות אש על הקיר. שלום לך, סגן אלוף במילואים יונתן דחוך הלוי, שלום. שלום וברכה. כן, אז באמת מחקר מאוד מרתק, מאוד מקיף, 90 עמודים מלאים באינפורמציה, וכל כולה נשאבת ממקורות גלויים, לא היה צריך להזין לאף אחד, להקשיב לאף אחד, לא לעשות כל מיני פטנטים של צבא. והאם אתה מגיע למסקנה, רגע, שכל המודיעין היה על השולחן, עכשיו אני אליך. כן. כן, המטרה שלי הייתה במחקר הזה להראות מס הציג, אמר ועשה בתקופה שקדמה ל-7 באוקטובר, ולנסות לאתר את נקודת השינוי במדיניות של חמאס. מתי הנקודה שבו הוא עובר לשלב הפעולה? וניתן לראות את זה, ניתן לראות את השלבים. ההחלטה לתקוף את ישראל או לצאת למבצע הגדול החלה מיד לאחר בחירתו של יחיא סנוואר להנהגת חמאס ברצועת עזה. הוא הקים את החמ"ל למבצעים המשותף, שזה היה הבסיס להקמת הצבא הפלסטיני ברצועת עזה. לאחר מכן התקיימו תרגילים כדי להעלות את הכשירות, וההחלטה הסופית לגבי העיתוי התקבלה למעשה בשני שלבים. בשלב הראשון כבר ב-22, שהוא כבר מסמן את זה בגלוי שאנחנו הולכים לקראת המהלך הגדול, ובדצמבר 23, בדצמבר 22, ההחלטה כבר נפלה לפור. אז רגע, אז ברשותך, קודם כל על רקע השיחה איתך, הראינו צילומים שאתה שלחת לנו מתוך חומרים גלויים של חמאס, תרגילים, תקיפת אוגדת עזה, ממש בסמוך למתקפה. אני רוצה להקריא קטעים קצרים מתוך המחקר שלך, שנוגעים להתבטאויות של סינואר ואנשיו. הנה דברים שאמר מנהיג חמאס ב-30 באפריל 2022. קיבלנו החלטה נחרצת וברורה, ולפיה אנו ננקה את בתי הכלא מכל אסירינו הפלסטינים והערביים, ולא יארך הזמן לכך, ולפנינו חלון הזדמנויות גדול אשר על לנו לאבד אותו. והנה דברים שאמר ב-14 בדצמבר 2022. אם נבוא אליכם במבול רועם, תופן הדר, כמו שכתוב בערבית, נבוא אליכם בטילים שמספרם לא יספר, נבוא אליכם במבול של חיילים בלי גבולות, גל אחרי גל אחרי גל, ועוד אין ספור התבטאויות שממש מדברות על המתקפה המתוכננת. תכף נדבר על עוד פן בתחקיר שלך. כן, סגן אלוף יונתן, אני איתך. כן, והנקודה המרכזית שם הייתה לאתר מתי מתבצע השינוי. ניתן לראות את המתווה של התרגילים האלה, את המתווה של התוכנית, לאורך כל הדרך. זה היה די ברור גם בסרטון שירד לגבי כיבוש אוגדת עזה, מידע גלוי לחלוטין, הם תרגלו את זה, וגם בהתבטאויות של בכירים הקורבים לסינואר, שתיארו במילים שלהם מה צפוי לקרות, כולל כיבוש התנחלויות, לקיחת בני ערובה וכו'. נקודת המפתח שהייתה היא הברית שסינואר עבד עליה קשה, שזה נקרא אחדות הזירות, איחוד הזירות, זירות העימות מול ישראל, וככל שהתוכנית הזו הייתה הלכה וקרמה עור וגידים, כך גבר הביטחון של חמאס, אוקיי. וההחלטה הסופית לגבי העיתוי נפלה בקיץ 23. אוקיי, אז אני רוצה ברשותך להתייחס לעוד נושא שאתה מטפל בו בהרחבה. אני אביא רק דוגמה. אתה מדבר על השסע שהיה בישראל ולסרבנות, איך זה הובן אצל חמאס ומקורביו. אקריא קטע קצר מהדוגמאות הרבות שאתה מביא. הנה מאמר בעיתון פלסטין שפורסם באוגוסט 2023. בשבועות האחרונים התברר כי הצבא הישראלי סובל מגורמים המסייעים להחלישו, לפגיעה בו בכמה מישורים. גורמים אלה באים לידי ביטוי בולט בעמדת קציני המילואים הישראלים בנוגע לרפורמה המשפטית, בסירוב הטייסים הישראלים
לשירות צבאי התנדבותי, ואתה מביא עוד ציטוטים מכל מיני מקורבים של סינואר. איך הם מתייחסים אל הסיפור הזה של השסע והסרבנות בישראל? מה הם זיהו פה? הם זיהו הזדמנות פס מבחינתם, שבו הצבא, מה שהם מכנים מראי, וזה מבחינתם סימן, לאחד הסימנים לחולשה של החברה הישראלית, לחולשת הצבא הישראלי, לירידה בכשירות, ולכך שבעימות הבא יהיה קל יותר לכוחות שילחמו נגד ישראל. ובוודאי, לפי התוכנית המקורית, זה היה אמור להיות מהלך משותף, לא רק של חמאס בגזרת הנגב, אלא בתיאום עם חיזבאללה בגזרת הצפון של כיבוש הגליל, וזירות נוספות, שהיעד שלהם היה הרס התשתיות האסטרטגיות של ישראל, ועל פי התוכנית של חמאס שגובשה כבר ב-21, המטרה הייתה לכבוש את מדינת ישראל ולהפוך את הערים בישראל למחנות ריכוז בגרסה מודרנית. תודה רבה לך, סגן אלוף במילואים, מה שנקרא על קצה המזלג, תמצאתנו 90 עמודים מאוד מרתקים, קראתי את זה בעניין רב, תודה לך על העבודה.